תראה, הבאתי שני חברים שאתה מכיר. איילת וינון, אתה מכיר? מה קורה? מה המצב? מה שאנחנו עושים עכשיו, איילת וינון, תראו, אתם לוחמים של נפתלי במגלן, והבאתי שני חברים שאני אהיה איתם הכוח האויב, בסדר בשביל להעמיד את זה. אלדד מהאח הגדול, אתה מפקד הכוח. מחבל אחד. אלדד יניב, השמעון פרס של ההתמודדויות לפוליטיקה. אפשר לראות באש חיה? יניב כן, אבל... תחבק שמאלני פעם אחת, זה לא יעמוד לך לאור. יאללה, בואו נלך להתלבש לקרב קדימה. סרן בנט, הנשק הוא צלם, הוא חברך, אתה צמוד עליו מהיום. חברי הטוב ביותר. כאילו זה קלוגופט. אתה לא עוזב אותו. איילת, זה שלך. אנחנו נחסל אתכם, אל תדאג. טוב מאוד. ינון, חשוב שהנשק הוא צינגלה, לא מעבירים, לא משאירים אותו בחוץ. כוון בין העיניים, אחי. תודה. אלדדים, תקשיבו, זה הקרב על החיים שלנו. אם צריך לחסל אותי בשביל להרוג אותם, תעשו את זה. לא, אני חושב שהם יעשו את העבודה. על נועל חמור, שמעת? אתה מחבל מתאבד. נפתלי, הכוח שלך, אתם הכוח של הצבא, אנחנו הפוסט-ציונים, יוסי יונה ושות'. חכו, אני אביא לנו בגדים כמו שצריך. אני רוצה את הכפייה האדומה. אתה תקבל. אטבח אל ציונים. נראה קצת כמו פו הדוב, נפתלי, פחות מ"פ במגלן. חנוך, למה הנשק על הרצפה? סליחה. תרד למצב 2, בבקשה. לא, תראה. כמה המפקד? ישר, ישר, לא לחפף. 30 זוז. איזה 30? אני כל הצבא ביחד לא אצטט אותך. כמה הרגתי? איילת, דלגי לשם, דלגי, קדימה. איילת, 2 מצוות, יש! ינון מדלג! קדימה, לעצור פה! בוא'נה, אלדד, זה מהרגעים הגדולים בחיים! אני יורה עליך! בוא'נה, ינון, אני אפסק אותך. שש! קדימה! תסתער! הרגל! חטפתי! בוא נפקיר אותו בנברח, הוא נפצע, תעזוב אותו, אתה בן... מי שנפצע דואג לעצמו, לא מעניין אותנו. נפצעתי, יש לי עסיס בישבן! איפה קופי עמד? חנוך, זהו, זה הסוף. לסגת! בוא נרים ידיים ונגמור עם זה! תקרא לבצלם! מה ישראל? שש! לא לביצים! סבלנות בעד ארצנו! אני חושב שזה היה שחזור טוב. מאז ששחזרו לסבתא שלי את השיניים, לא היה שחזור כזה, חברים. אני מקווה שהצופים בבית הבינו קצת מה בעצם קורה, שאתה עומד באמצע יער עם 30 צלמים ויורים עליך בצבע. זה לא דבר פשוט. אני חושב שהדבר הכי חשוב זה לא לתת לשמאלנים רובה. אתה חושב שאתה ניצחת, אתה מנצח עם הרובה, אנחנו מנצחים בבג"ץ. נפגש בבית משפט. חברים, תודה רבה לכם. נפתלי, צחקנו והכל, אבל בואו נדבר עכשיו על פרשת כפר כנא והביקורת המאוד קשה של רביב דרוקר על ההתנהלות שלך בקרב. בוא, תסביר לי מה העניין. אנחנו מדברים על שנת 96, צה"ל בדרום לבנון, חיזבאללה יורים מעת לעת קטיושות וטילים על הצפון. אני באותו זמן במגלן, ופיקדתי על מבצע, על המבצע הגדול ביותר בדרום לבנון. יצאתי עם כמעט 70 חיילים. שמה המטרה שלכם? המטרה לזהות משגרי אויב ולחסל אותם וגם לחסל מחבלים ככל האפשר. באיזשהו שלב, ככל הנראה, אחד הכוחות שלי התגלה, ומתחילים ליפול עליו מרגמות. מסתבר שחיזבאללה הציבו את המרגמות בתוך מחנה אום בכפר כנא, וכשצה"ל משיב אש למקור הירי, זה פגע והרג 100 ערבים שם. מה שחדל את המבצע אינפרדיזם. כן, התפיסה שלי זה, כשהם יורים מתוך אזרחים, דם האזרחים על ראשם. כשאתה שם
משגר בתוך בית. כשאתה שם משגר בתוך גן ילדים, אתה הורג את הילדים, לא צהל שמשיב אש. אנחנו אפילו לא ידענו שזה קרה. רק כשנחתתי בלילה במחניים, פתאום באים, מספרים לי מה היה, היינו בהלם. אז מה הטענה כנגדך של רב יהודה? אני לא יודע. זה פגע בך? זה לא נעים שעולה עיתונאי ואומר שאני אחראי לרצח שלו, להרג של 100 ערבים. לא נעים בכלל. שלי זה גם יכול לעזור במנדטים. לא, עזוב, לא רוצה מנדטים כאלה.